בוקר טוב. היום, 14 בינואר, בשעה 8:00, חטפנו מבית וואלה שתי בלונדיניות. את החטיפה ביצענו לאחר שנים של תסכול ומועט רוח במצב התרבותי במדינה הזאת. מצב תרבותי שבו ליוצרים אינטליגנטים, מוכשרים וחכמים כמונו, לא נשאר מקום. מצב תרבותי של תרבות אינסטנט ואדישות פוליטית. מצב תרבותי שבו קריסטין ומישל הם נכס, ואנחנו רפש שמונח לצידי הדרך. הבנות מוחזקות בתאיית מסתור, ואם לא יענו דשותינו, לא תישאר שערה על ראשן. הבנות מוחזקות על ידינו, ואם תוך 4 ימים לא יענו דשותינו, לא תישאר שערה על ראשן. כדי לשחרר את הבנות תצטרכו להשתמש ברוח שלכם. במשך 4 הימים הקרובים נעלה לשידור וכל יום נשחרר לכם רמזים. צירוף כל הרמזים ביחד יוביל אתכם לכתובת בה מוחזקות הבנות. תזכרו, יש לכם 4 ימים. אחרת...